שלום, השם שלי הוא בר, אני בן 23, אני לומד פה בקולג' לרפואה משלימה ברמת אפעל. הגעתי לפה למסלול של עיסוי רפואי, אני מסיים עכשיו שנה ראשונה. הגעתי למקום, דבר ראשון, בגלל הפתיחות, אני בן אדם שמאוד אוהב את הטבע והתרשמתי מאוד מהאזור ברגע שנכנסתי. קיבלתי שירות מצוות ההנהלה ושמעתי הרבה דברים טובים על המורים. וזה מה שגרם לי להגיע לפה בעצם. בשנה האחרונה של הלימודים שלי הרגשתי באמת שאני מגיע למצב של למידה. ברגע שהמורה שלי שם תשומת לב על כל פרט ופרט שלמדנו. מתי שהיינו עושים תרגולים, המורה עבר בין תלמיד ונתן לנו דגשים ועזר לתקן את כל מה שעשינו. היום, שאני מסיים את שנת הלימודים שלי, כבר יש לי מספר מטופלים. אני מרגיש בטוח מאוד לצאת לשוק, וזה בסופו של דבר מה שחשוב לי. בקורסים, אם אתה לא יוצא עם ידע, אז לא יצאת עם כלום. בקיצור, מה שגורם לי לבחור פה זה המקצועיות של המורים ורמת הידע שרכשתי, ורמת הידע שאני מקווה להמשיך לרכוש. אני בר, בן 23, לומד עיסוי רפואי קליני, מסיים שנה ראשונה.